לילה טוב ותודה רבה שהצטרפתם. אנחנו חדשות הלילה. לפני כותרות היום ושאר הנושאים המעניינים שהכנו לכם, כמה דברים ממני אליכם. לפני כ-11 חודשים פרצה במדינת ישראל מלחמה. מלחמה שלא הכרנו עד כה, המלחמה בנגיף הקורונה. במהלך המלחמה הזאת ספגנו למעלה מ-4,600 קורבנות, אזרחים ישראלים, סבים וסבתות, אמהות ואבות, ילדים וילדות. במלחמה הזאת האויב בלתי נראה. האמון במקבלי ההחלטות ואנשי המקצוע קריטי. לאחר בליל של שטויות ושקרים, של ליצנים רפואיים ונבחרי ציבור בעלי אינטרסים אישיים נלוזים, כעת ברור מעל הכל, משרד הבריאות ואנשיו צדקו לאורך כל הדרך. כעת אנו ניצבים בצומת דרכים, בכל אדם שעיניו בראשו מבין, המשך סגר ואף הידוקו הם צו השעה. הם אלה שיצילו חיים של רבים. למרות זאת, בתוך ממשלת ישראל האמונה על חיי אזרחיה, יש מי שמנצל את המצב למשוך את קצוות השמיכה הקרועה לטובת האינטרסים האישיים, לטובת רווח פוליטי. לאזרחי ישראל מגיע יותר. מגיעה להם מנהיגות ששמה את חייהם מעל הכל. מי שמאיים שההצבעתו על המשך הסגר תהיה אך ורק אם ננקטו בסנקציות כלפי אוכלוסייה כזאת או אחרת, עבורו ישראל או לבטח שחיי אזרחיה אחרי הכל. וכעת למבזק החדשות. המאבקים הפוליטיים הביאו לכך שישיבת הממשלה שבה אמורים לאשר את הערכת הסגר צפויה להתקיים ביום שני, רק אחרי שהתקנות כבר יפקעו. בסביבת נתניהו מאשימים, גנץ עושה פוליטיקה כי הוא על סף אחוז החסימה. ובכחול לבן מבהירים, לא ניתן לנתניהו למרוח את הכנסות. במשרד הבריאות דורשים להאריך את הסגר עד סוף שבוע הבא. כל זאת כאשר נספרו בישראל כאמור למעלה מ-4,600 נפטרים מאז פרוץ המגפה. הנה דברים אותם נשא היום שר הבריאות יולי אדלשטיין. בבתי החולים המצב מאוד קשה. מצב שעוד לא היה כמותו מאז פרוץ המשבר. יותר מ-1,100 חולים קשים במחלקות הקורונה, מתוכם גם מאות חולים במצב קריטי, מונשמים או נמצאים בטיפול נוסף זה או אחר. עוד בנושא הקורונה, שתי יולדות שהוספזו בבית החולים ביילינסון לפני כ-10 ימים, חוברו למכשיר אקמו לאחר שחלה הידרדרות במצבן שמוגדר כעת קשה מאוד ולא יציב. בנוסף, יולדת בת 34 הועברה למחלקת טיפול נמרץ בבית החולים שיבא תל השומר לאחר שנדבקה בנגיף ומצבה הוחמר. גם היא חוברה למכונת לב ריאה. בשבוע שעבר חלה החמרה במצבן של 10 יולדות שהושפזו לאחר שנדבקו בקורונה. בעקבות כך, משרד הבריאות פרסם המלצה לפיה אין להתחסן נגד הנגיף בשליש הראשון להיריון. לנושא אחר, פורעים אלימים השליחו אבנים לעבר ניידת משטרה סמוך לגשר המיתרים בירושלים וניפצו את שמשתה הקדמית בזמן הפגנה על מות הנער אהוביה סנדק, זכרו לברכה. המשטרה מסרה כי עשרות בני אדם משתתפים בהפגנה וכי החשוד בהשלכת האבן נמלט. לא ידוע על נפגעים באירוע זה. ניסיונות הרצח של יהודים נמשכים ברחבי ארצנו כל העת. לפני שעה קלה מחבלים ערבים השליחו בקבוק תבערה לעבר ניידת משטרה בכביש גוש עציון חברון. ממוקד הצלה יהודה ושומרון נמסר כי למרבה המזל אין נפגעים בניסיון הפיגוע ולא נגרם נזק. צוותי המסע ומתן מטעם מפלגת הבית היהודי והציונות הדתית החלו לפני זמן קצר פגישה במטרה להגיע להסכמות לגבי ריצה משותפת בבחירות הקרובות לכנסת ה-24. את הבית היהודי מייצג השר לשעבר זבולון אורלב, את הציונות הדתית מייצג יהודה אליהו, מנכ"ל מועצת בנימין. נכון לשעה זו לא נמסר על התקדמות משמעותית בין הצדדים. לסיום, תחזית מזג האוויר מפי חזאי מזג האוויר ליאור סודרי מחברת מטאוטק. הלילה ירדו גשמים מדי פעם בצפון הארץ ולאורך מישור החוף ויתכנו סופות רעמים. מחר מזג האוויר יעשה גשום ברוב חלקי הארץ ויתכנו סופות רעמים. תורגש ירידה ניכרת בטמפרטורות, בחרמון נראית שלג ובשעות הבוקר ייתכן שלג קל גם בצפון רמת הגולן. בשעות הערב הגשמים יחלשו.
בשבת מזג אוויר יהיה קריר ועדיין ייתכן גשם מקומי, בעיקר בצפון הארץ ובמרכזה. עד כאן מבזק החדשות, וכעת אנחנו אומרים ערב טוב לכתב הפוליטי של רדיו קול ברמה, יששכר זלמנוביץ', שלום. שלום, ערב טוב לך ולצופים. לי ולצופים, אז באמת נתחיל אולי בנושא שמכעיס רבים בקרב הציבור הישראלי, המאבקים הפוליטיים סביב הערכת הסגר, צו השעה, הצוותים הרפואיים משוועים לכך וחוששים אם לא יקרה הדבר, אבל בסופו של דבר, בני גנץ והצד השמאלי באותה ממשלה פריטטית לא יוצלחת, אומרים, אם לא יהיו סנקציות על החרדים, לא נצביע בעד. תראה, קודם כל, הערכה האישית שלי, בני גנץ לא ילך עם האיום שלו עד הסוף. ככה אני רוצה בכל אופן להאמין, בני גנץ הוא פטריוט ישראלי, והוא מבין את המצב הקשה שבו מדינת ישראל נמצאת. אני חושב שאפילו סגר של שבוע, זה לא מספיק כרגע. אבל יש משהו שהוא מאוד חשוב להבין. בני גנץ צודק בטענה שלו שככל שאין אכיפה שוויונית בין ערים חרדיות לבין ערים חילוניות, אז הסגר הוא לא אפקטיבי. אבל מהצד השני, כשאני רואה בן אדם עומד על הגג ורוצה לקפוץ ולהתאבד, אני לא אומר בגלל שהוא מתאבד, גם אני מתאבד. ולכן ההחלטה של בני גנץ, ראשית כל, היא החלטה שגויה והיא פופוליסטית, וכולנו יודעים שהיא פופוליסטית. דבר שני, היא יכולה לפגוע בפוליטית. אם אנחנו מסתכלים במצב הפוליטי, אם המספר של החולים יזנק בזמן שראש הממשלה נתניהו עובד קשה כדי להביא חיסונים לישראל ולעצור את המגפה, בני גנץ יואשם בכך, בכל חולה שיהיה פה במדינת ישראל, הקמפיין של הליכוד יצייר אותו כאחראי עליו באופן אישי. יגידו לו, אתה ביטלת את הסגר. אז למה בכל זאת הוא עושה את זה? שוב הוא מקשיב לעצות אחיתופן? כי לדעתי, הדבר היחיד שיש לבני גנץ באקדח, ואין לו הרבה דברים, זה הדבר הזה. הוא מפלגה שבסקרים עומדת על 4-5 מנדטים. אין לו באמת איום. תראה, אפילו כל ההתנהלות של המפלגה כבר הפסיקה להיות כמו מפלגה שמתיימרת להיות מפלגת שלטון, הפסיקה לשמור על ממלכתיות, היא הפכה לקמפיין מלוכלך, אתה יודע, כמו חולדאי, מפלגה של 5 מנדטים, נמוך, מפלגת, אנחנו לא שבוע את קמפיין התחמנים, כן? כל ההתנהלות שלהם היא שגויה לחלוטין. אגב, בוא, הם הגיעו למצב הזה אחרי חצי שנה של התנהלות שגויה, כן? אבל ההתנהלות שלהם שגויה גם בנושא הזה. ובני גנץ פותח השבוע חזית פעמיים מול החרדים. פעם אחת בנושא הזה, פעם אחת בנושא חוק הגיוס, והוא ישלם על זה. כי אולי הוא כבר יודע שהוא לא יהיה שוב פעם מועמד אלטרנטיבי לרשות הממשלה, ולכן הוא מרשה לעצמו, אבל מצד השני הוא פוגע בשמו הטוב. הוא כביכול כל הזמן יצטייר כאחד שהולך עם האמת שלו. ועכשיו האמת שלו מוכיחה שבזמנים שיש לו 30 מנדטים והוא מועמד לרשות הממשלה, הוא אומר דברים אחרים. וכשהוא עם 5 מנדטים, קרוב לאחוז החסימה, הוא נהיה פופוליסט בגרוש. כן. שמוכן להגיד דברים אחרים. כן, אז אחרי שדיברנו על בני גנץ והשיקולים כנראה צרים שלו, בוא באמת נדבר על מה שקורה כרגע בציונות הדתית. איתמר בן גביר, שוב, פרסונה נון גרנטה, אף אחד לא רוצה אותו, והפעם לא מושכים אותו עד לתום מועד הגשת הרשימות. כבר עכשיו זה ברור, אפילו לא פונים אליו. תראה, איתמר בן גביר, יש בעיה מאוד קשה איתו. מצד אחד, בבחירות מועד ג' הוא הביא 19,000 קולות, מצד שני, בבחירות מועד ב' הוא הביא למעלה מ-80, נדמה לי, נכון? 84,000 קולות. 84,000 קולות. 84,000 קולות. זה סכום משמעותי שאתה לא יכול לבטל אותו, זה שני מנדטים. לא, אבל צריך להגיד גם לזכותו, שבבחירות האחרונות במועד ג' טכנית הוא פרש, מספר ימים לפני הבחירות הוא כבר לא ניהל קמפיין, הוא במילים אחרות אמר, אני לא פורש כדי לא לפגוע בשמי, אבל הוא לא באמת היה חלק מהמרוץ. בסדר, אבל השאלה היא כמה אנשים ילכו איתו הפעם. ותראה, ישבתי פה אצלך באולפן, נדמה לי בלילה של הניצחון של חגית משה, ודיברנו פה על כך שזה באופן ודאי ילך לייחוד. אבל זה לא הולך לייחוד, אתה רואה שזה לא הולך לייחוד. חגית משה לא מצליחה להגיע לאחראי עם בצלאל סמוטריץ', תראה, אני לא לחוץ. בציונות הדתית כבר הוכיחו בעבר שהכל קורה בלילה של הסגירת הרשימות, שבוע הבא בימי רביעי חמישי, יהיה כמובן כאן, גם אתה תהיה כאן, כן? עם סגירת הרשימות. ואנחנו נראה אז, לדעתי... אתה גם תהיה כאן? אולי, אם תזמין. לדעתי אנחנו נראה את זה אז מתכנס לתוך עצמו, ואז יהיה את הייחוד. אבל איתמר בן גביר זה חידה. מצד אחד, בצלאל עושה קולות שהוא לא רוצה אותו. מצד שני,
משום מה, בזיכרוני חרות, הרגע הזה שבצלאל ירוץ אחרי איתמר, בדקה האחרונה נראה אותם רצים לעולם סגירת הרשימות, ומגישים רשימות שדפק. טוב, זה לא יקרה, אבל בוא, אשרי המאמין. אתה למה זה יקרה? למה? כי הפעם אין הגשת רשימות המונית, כמו שהיה פעם קודמת, בגלל כמובן משבר הקורונה, אז הגשה היא אינטרנטית. לא, לצערנו הרב, אני חושב שכרגע בצלאל סמוטריץ' די נעול על כך, שהוא לא מתמודד ביחד עם איתמר בן גביר, ואולי מעורבות רק של אדם אחד, שזה ראש הממשלה, עם הבטחות לשניהם יכול לייצר כאן מהלך מסוים. אני חושב שזה טעות גם מבחינת סמוטריץ' וגם מבחינת גוש הימין בכללי. כי אם אני מסתכל על גוש השמאל, לדעתי, להערכתי, הם הצליחו להתכנס. הם בדרך לשם הרבה יותר ממה של גוש הימין. תראה, ברשותך, ברשותך, כן. אני בעוונותיי גם כתב פוליטי, אז אני מרשה לעצמי רק להגיד משפט. חיבור בין בן גביר לסמוטריץ' בסך הכולל אולי יעביר מנדט וחצי לנפתלי בנט. אבל זו תעודת הביטוח כנראה להקמת ממשלת ימין, או לכל הפחות מניעת הקמת ממשלת שמאל, ימין שמאל לכאורה. שניהם ביחד יביאו 5-6 מנדטים. שניהם בנפרד יהיו סביב אחוז החסימה ומגרדים אותו מלמטה. ואפשר ששניהם יגרדו אותו מאחוז החסימה מלמטה ובזבזו 5-6, אולי אפילו 7 מנדטים לגוש הימין, וזה יכול להיות אסון, מבחינת גוש הימין. מבחינת המרכז-שמאל, מה קורה שם? בוא נעשה קצת סדר במרכז-שמאל. כן. הם אוהבים לקרוא לעצמם מרכז, הם לא מרכז, הם שמאל. כן. ולכן שם אני חושב שאופר שלח קרוב לחתימה עם הרב מיכאלי, ומצד השני, חולדאי מאוד רוצה איחוד, והוא די דומה למצב של גנץ. חולדאי כנראה יפרוש. אם הוא יראה שהוא לא עובר את אחוז החסימה, שהוא מתקרב לסגרת הרשימות, ואין לו איחוד משמעותי, הוא יפרוש לדעתי. ניסן קורן כבר מגשש ומנסה למצוא בית אחר. עדיין לא, אבל המצב מבחינתו הוא קטסטרופה. הוא לא מצליח להבין למה הקמפיין לא מתרומם. ואני יכול להסביר לך אישית על כמויות של דברים שהם עשו טעויות בדרך, אני אומר לך את זה כעיתונאי, לא מצא של קמפיינר. כן. אבל כמויות של טעויות שהם עשו לאורך הדרך, וזה מתבטא היטב בסקרים. ממש במשפט קצר, מה צפוי לנו עד יום חמישי הבא? יש איזשהו חיבור על הפרק, משהו קונקרטי? מלא. מלא, אבל אנחנו נקרא... אימור שלך, עוד שבוע אתה פה, אנחנו מקליטים אותך. מה יקרה? איזה חיבור יהיה? חיבור מרכזי? חיבור של עבודה עם חולדאי, אני חושב. חיבור של עבודה עם חולדאי. אוקיי, אתה מוקלט. בסדר, נשדר את זה. יששכר זלמנוביץ', כתב פוליטי של רדיו קול ברמה, תודה רבה שהיית איתנו. ולכם הצופים, אנחנו כעת יוצאים להפסקת פרסומות קצרה. מיד לאחריה, הכנו לכם הרבה נושאים מגוונים, אל תלכו לשום מקום. חדשות הלילה, תודה רבה שחזרתם אלינו. וכעת אנחנו עוברים לפאנל הפרשנים שלנו ואומרים, לילה טוב לדרור קפח ואלי חזן. לילה טוב מירושלים, הלל. לילה טוב מבירת ישראל הנצחית. וכעת אני רוצה באמת שנצפה בסרטון ככה שיצא לקראת הבחירות, ממפלגה שאיך נניח ככה, נתנו לה כבר את הכינוי המפלגה הלבנה. בואו נראה. יש שני סוגים של מניאק. זה מניאק שיושב, מעלה גירה כמו חזיר. את אומרת שאני אמרתי פייק ניוז? לא. אתה חתיכת סטייק, כל הזמן מתאפל. בקשר למישהו, זה לא היה ברור מספיק, הראיתי לו את הדרך החוצה. זה שהוא מניאק. חתיכת סטייק. אתה אחד הדיבילים שפגשתי. אני אותו, כדי לעשות סוף לממשלת הברדק, צריך תקווה חדשה. בואו איתנו. כן, אז אלי ודרור, אנחנו כמובן, שלושתנו, נסתיר את הקרניים שלנו בתור נציגי העדה המזרחית. והנה, לקחו את יפעת שאשא ביטון, שככה בטעות לא נחשוד שיש כאן משהו לכאורה גזעני, ונעלוב בכל המזרחים ממפלגת הליכוד. דרור, בוא נתחיל איתך, מה אתה חושב על זה? אני חושב שעצם הניהוג של יפעת שאשא ביטון מראה את ההתנסות. כאילו אם נראה, יפעת שאשא ביטון, אז אין פה שום ניחוח גזעני. אתה יודע, אני בחליל, אני לא רוצה לעשות השוואות, אני לא רוצה לספר לך כמה יהודים בהיסטוריה עשו נזקים יותר גדולים ליהודים מאשר שגויים עשו ליהודים. אבל אתה יכול לראות פה פשוט הדפוס הזה של המפלגה הזאת וכחול לבן, ועוד מפלגות מהסוג הזה,
שזה פשוט כבר נהיה מאבק של אליטות, אתה יודע, זה כבר נהיה אליטות, אתה יודע, זה כבר נהיה מאבק בתוך הימין. אבל מה ההבדל בין התקווה החדשה מבחינה אידיאולוגית לליכוד? זה בדיוק כזה, סוג של ליכוד לבן, נראה מה יהיה איתם. כן, אלי? אלי, שומע אותנו? אלי חזן, שומע אותנו? דרור? אני שומע אותך, אלי. כן, מי שומע אותי? דרור שומע אותך. דרור, אז כנראה שהתנתקה השיחה על אלי. אז באמת אני אמשיך איתך. מה באמת הסיבה שכעת אנחנו רואים שכלל המפלגות שהן רק לא נתניהו, עולבים במירי רגב, עולבים במיקי זוהר, עולבים בדודי אמסלם, זאת באמת מקריות שכולם יוצאי אותה עדה? לא, זו ממש לא מקריות. זו ההתנסות. זאת אומרת, הרי מה קורה במקומות האלה, ובדרך כלל במקומות גם הלא נבחרים? הרי שים לב, כל המפלגות האלה נבחרות לא נבחרות, הרי כולם שמשוזנים על ידי היור שלהם. גם אם גדעון סער הוא חצי בוחרי או משהו כזה, זה עדיין לא מנקה אותו בהיבט הזה. זה פשוט ההתנסות. זאת אומרת, okay. עצם העובדה שמירי רגב היא אולי מדברת בטונים קצת יותר גבוהים, ועם דודי אמסלם, שמחייה פורמלית פחת השכלה, אגב, הם עולים על רוב המועמדים של סער, אבל הוא מדבר בלשון, שמע, בלשון שאנחנו גדלנו איתה, בלשון פשוטה, שאני דווקא מאוד אוהב את הלשון הזאת שהוא מדבר, לא חלילה בשפת ביבים, אבל בלשון אותנטית של אדם שמגיע מהשטח, והמאבק הזה, מה שביאבע מתחת לפני השטח כל הזמן, מתחיל לבוא לידי ביטוי בגלוי. תשמע, גדעון סער מתוסכל שבמשך שנים הוא חשב אולי הולכה לרשת, המזרחים כביכול בגדו בו, אז ככה זה נראה, אבל כל הדברים האלה תמיד היו, מאז ומתמיד, הם פשוט עכשיו מקבלים יותר בולטות, גם הרבה פעמים בזכות שיח, כמו שאנחנו קיים כרגע בערוץ 20, הדבר הזה באמת נחשף, כדי להגיד השיח הוא פמיניסטי או להט"ב, או דברים מסוג הזה, המזרחי קצת יותר נדחק לפינה, אבל אם תסתכל מבחינה נתונים רסמיים, הייתה פה ראש ממשלה אישה, הייתה ויש עוד היום נשיאת בית משפט עליון אישה, הייתה פרקליטת מדינה אישה, מזרחי לא היה שם. כן. דרור, אני רוצה בדיוק להתעכב איתך דווקא על הנקודה הזאת. בסופו של דבר, זה לא רק השם משפחה, זה לא רק השיוך האתני המדויק, זה גם הרבה ההתנהגות. זה על העלוב במירי רגב, שהיא הודתה שהיא לא קראה ספר של צ'כוב, זה לעלוב בסגנון של דודי אמסלם, בצורה שבה הוא מתבטא, שהיא בעצם מייצגת איזשהו זרם תרבותי שאנחנו הגענו ממנו. אתה מסכים איתי? בדיוק, זה בדיוק העניין שהמקום הזה של הנורמה, זאת אומרת, ההתנהגות המקובלת זה מה שאנחנו, במקרה הזה, אשכנזים, חושבים שהיא הנורמה, כל מי שסוטה ממנה, הוא הבן אדם שהוא הלא בסדר, הוא היוצא דופן, הוא ההוא עם הקרניים. אתה יודע, אני חושב שהרבה אנשים בעולם לא קראו את צ'כוב, והם רופאים, והם זוכי פרס נובל, והם ממציאים המצאות שצ'כוב עוד 1,000 שנה לגלם, ממתי צ'כוב נהיה תעודת כשרות לאדם משכיל או אדם מתורבת? כבודו במקומו, זה לא... אז יכול שיקרא דברים, יכול שיקרא את הרמב״ם. ומה הרמב״ם נופל מצ'כוב? כן. דרור, לסיום, איך אתה רואה באמת את מערכת הבחירות הזאת ממשיכה? האם אתה חושב שבסופו של דבר אולי גם יש איזושהי אשמה למפלגת הליכוד, שככה, לפי מה שאנחנו רואים, דואגת קצת להצניע את אותם אנשים שכרגע הזכרנו שמפלגות אחרות מעליבות אותם? קודם כל, אני חושב שהליכוד די חוטא בזה, כי זה סוג של הודעה באשמה. זאת אומרת, נכון, הם הקטם שלי במרכאות, אני מחביא אותם. להפך, תבליט כן. אותם, אם אתה חושב שאין לך מה להתבייש בהם. אגב, בוא נזכור שמירי רגב ודודי אמסלם וכל החבר'ה... חשוב אומרים שלום לאלי חזן שחזר אלינו לאחר תקלה טכנית. כל החבר'ה האלה בחיית השכלה פורמלית, כן. הם עולים בהרבה על כלל חברי הכנסת מהמפלגות שמתנסות עליהם, והכי חשוב, הם נבחרו על ידי הציבור, כלומר הציבור רוצה אותם, כן. הם לא נכפו עליו, הציבור רוצה אותם, הם לא עלי תאנה. אלי, אנחנו שמחים שחזרת אלינו, אתה בעבר... עבדת גם עם גדעון סער, גם עם בנימין נתניהו. האם זה, הגזענות היא משהו שהיא נחלתם, לפחות של הראשון, של גדעון סער, שהוציא מידיו את הסרטון הזה? בוא, אני לא רוצה לענות לגופו של איש, אני אענה רק לגופו של עניין. אני רוצה להזכיר שסער במשך שנים היה חלק מתנועת הליכוד. הוא היה יושב ראש קואליציה כשאני עבדתי איתו, כשאפלה לו רוחמה אברהם, ואחרים היו חלק מהליכוד. אני אגיד את הדבר הבא, הליכוד הוא דמוקרטיה שבה יש מקום גם
לאותם אנשים שעוברים דמוניזציה כרגע, וגם לאנשים אחרים. אני אתן דוגמה קטנה. לסער אין במפלגה שלו את עוזי דיין אור ישראל. בליכוד יש, לסער אין את דיסקר, בליכוד יש, לסער אין את קץ, בליכוד יש. אין טעם להתייחס בצורה הזאת לסער, זו בושה וחרפה מה שהוא עושה. התשובה הכי טובה תינתן בקלפי, הליכוד מיוצג על ידי שלל, נקרא לזה שלל קבוצות בחברה הישראלית, וזאת התשובה הטובה ביותר לאותם אנשים שטוענים שהם באו לחבר ורק מפלגים. העונש צריך לבוא בקלפי. כן, ללא ספק אני מסכים, ואלי, נרוויח איתך עוד קצת פרשנות. איך אתה רואה את מערכת הבחירות הזאת מתקדמת? קודם כל, צריך לחכות לחמישה בפברואר, לראות איך יסתדרו הרשימות. אני עדיין לא מאמין שישאר כמו שהוא ישאר, כי אם הוא צורה הזאת, הוא הולך להפסיד בוודאות, הוא צריך לעשות מה שנקרא מינימום נזקים, להקטין את הנזקים. מצד שני, גם עלינו בימין, בגוש הימין, מוטלת החובה לעשות את כל האיחודים האפשריים, על מנת שנמצא קולות. בסוף, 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 נתניהו יהיה כאן ראש ממשלה, רק אם הימין ימצא את הקולות שלו. כן, ללא ספק. דרור קפח ואלי חזן, תודה רבה ששוחחתם איתנו. שיהיה לכם לילה טוב ושבת שלום. לילה טוב. אנחנו כעת יוצאים להפסקת פרסומות קצרה. מיד לאחריה אנחנו נהיה כאן עם עוד תכנים מאוד מאוד מעניינים. אל תלכו לשום מקום. חדשות הלילה, תודה רבה שחזרתם אלינו. מגפת הקורונה עדיין משתוללת בארצנו. בעוד מקדם ההדבקה נשאר על 0.9. באותו נקודת זמן, בסוף הסגר השני, מדינת ישראל כבר עמדה על 0.7 נדבקים. ובנקודה הזאת נאמר לילה טוב ושלום לדוקטור גלעד שנהב, מנהלת מחלקת קורונה בבית החולים הרצוג. שלום. שלום, שלום. אז בואי באמת נתחיל במה מצב התחלואה אצלכם בבית החולים. המחלקות מאוד מאוד עמוסות, מאוד עמוסות. התקן הוא כ-100 חולים, יש 115 חולים, ועל כל מיטה מחכים עוד. למעשה אני מסיימת את התפקיד בהרצוג, ושבוע הבא עוברת לשיבא. וגם כן. בשיבא אותו מצב. סיבה למעבר, דוקטור שנהב? סליחה, לא שמעתי. מה הסיבה למעבר? אני עשיתי תפקיד של 4 חודשים בהרצוג, וסיימתי את התפקיד. כן. אני חוזרת חזרה לשיבא. וגם בשיבא המחלוקות מאוד מאוד עמוסות, עם כן. חולים קשים. בבית עם, החולים שיבא יש מחלקת טיפול נמרץ של ילדים. יש איזה דילי, אני לא שומעת. אני אומר, בבית החולים שיבא ידוע לי שיש טיפול נמרץ ילדים. קורונה כמובן. נכון. יש טיפול נמרץ ילדים קורונה, יש מחלקת פסיכיאטריה קורונה, יש יולדות עם קורונה, חלקן במצב קשה. הגל הזה מאוד שונה מהגל הראשון ומאוד שונה גם מהגל השני. מה השוני העיקרי? אני חושבת שאנחנו שוב מבינים שהמחלה הזאת מפתיעה, שכל מי שאומר שהוא מכיר את המחלה בעצם לא מכיר אותה, אנחנו לא יודעים למה לצפות. החולים עכשיו יותר צעירים, אם זה בגלל החיסונים או אם זה בגלל הריאנט, כנראה שגם וגם. החולים יותר קשים. המחלה הזאת שוב מפתיעה אותנו, ואם לפני שבוע, שבועיים חשבנו שהיא עוד רגע מאחורינו, אי אפשר לדעת עכשיו למה לצפות. כן, בסופו של דבר אנחנו רואים כעת את ממשלת ישראל באיזשהו ויכוח פוליטי, איך וכמה, וכל אחד מושך מהצד שלו, וכל אחד רוצה איזשהו עניין פוליטי מסוים לקבל, בכדי להצביע בעד, להאריך את צו השעה, שזה בעצם סגר. כאשר את רואה את זה בתור רשת מקצוע שנמצאת כרגע בחזית הלחימה בקורונה, זה לא מעט מעצבן אותך או הרבה מעצבן אותך? זה כבר מעבר לזה. אני חושבת ש... זה מתסכל? היינו מתעצבנים. עכשיו אני מבינה שכל ההחלטות האלה מנותקות לגמרי במציאות
גם אני שנמצאת פה לא יודעת כרגע מה להמליץ. הסגר לא אפקטיבי, אם הוא לא אפקטיבי כי הוא לא נכפה, או הוא לא אפקטיבי כי הווירוס שונה, הוא אפקטיבי, רואים איזשהו צל של הקלה, המקדם, R המפורסם מתחיל לרדת, מספר החולים הקשים, אם הוא לא יורד, לפחות הוא לא עולה, אז אולי משהו נעצר. שוב, אם זה בזכות ההחלטות של הממשלה, או למרות ההחלטות של הממשלה, אני לא יודעת להגיד לך. כן, בסופו של דבר צו השעה זה בעצם ההליכה לסגר. ללא ספק, לסיום, תרצי להגיד משהו לאזרחי ישראל מפיהם של האנשים שנמצאים כרגע בחזית של המלחמה בקורונה? תשמרו על עצמכם. אותם הדברים הפשוטים שאנחנו אומרים כבר שנה, לשמור מרחק, לא להתקהל, להשתמש במסכות, ללכת להתחסן, אותם הדברים הפשוטים ומצילים חיים. כן, ללא ספק. דוקטור גלעד שנהב, תודה רבה לך, ואנחנו מקווים שבמהרה מאוד לא נזדקק עוד למנהלי מחלקות קורונה. שיהיה לך שבת שלום. תודה רבה, ולילה טוב. כן. בימים האחרונים רוססה כתובת גרפיטי כנגד המפכ"ל האתרי, רב ניצב קובי שבתאי, וכעת אנחנו רוצים להגיד ערב טוב ולילה טוב למי ששירת איתו בעבר, אורן אור ביטון, שלום. ערב טוב, ערב טוב, שלום. אז לך שמח. יש סיפור מאוד מיוחד בעברך, בשירות יחידת משטרה קרבית. בוא ספר לי ולצופים. את קובי אני מכיר כאשר הוא הדריך אותי ואת הצוות שלי בקורס טרור, קורס ליחידת המסתערבים. היחידה הייתה בשלי דרכיה, והכרתי מפקד, באמת אדם מדהים, שנותן גיבוי גם ללוחמים, וגם מבחינתו הוא חדור מטרה, הוא יודע בדיוק מה הוא רוצה מעצמו. בהמשך גם נפגשתי איתו בפעילות מבצעית ביחידה, בגזרת היוש, ושוב, ראיתי בדיוק מי זה קובי, בלי דיבורים יותר מדי, פשוט מאוד מעשים. איזה מין מפקד הוא? מפקד שאפשר לסמוך עליו, מפקד עם המון ניסיון שבא איתו, ושנותן גיבוי ללוחמים גם. כן, אורן, אז בסופו של דבר, אתה צפית באותה כתובת שאני מאמין, כאבה ללא מעט מאיתנו, ואתה רואה שבעצם מכנים אותו כצורר יהודים, חס וחלילה, חס ושלום, ומה עובר לך בראש? תראה, אלי, זה דבר שהוא בלתי נתפס. אנחנו ביום השואה הבינלאומי, ביום שהוא כזה, לקרוא למפכ"ל המשטרה שרק נכנס לתפקידו עם כל הרזומה שלו, עם כל ההצלחות שהיו לו, ועדיין, אתה יודע, הוא בא ממקום שהוא באמת בא להשליט סדר, אפילו בחברה הערבית משווים לכוחות משטרה שיכנסו אליהם לכפרים בשביל להשליט סדר, ולראות דבר כזה, גרפיטי כזה מזעזע, שאני לא רוצה אפילו לחזור על מה שהיה כתוב שם, פשוט מאוד לא הצלחתי להירדם בלילה. אני והחברים שלי היחידה מאוד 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 זוהמים על הדבר הזה, ולכן אני הסכמתי להתראיין ולספר, פשוט מאוד שאני רוצה לומר לעם ישראל, שקובי שבתאי זה מפקד ולוחם עם כל הניסיון שלו, תנו לו את ההזדמנות, תנו לו את הזמן שלו. אורן, אני רוצה שספציפית תספר על אירוע מאוד מיוחד שאתה וקובי לחמתם בו ביחד, שבאמת הצופים יבינו מי כרגע עומד בראש משטרת ישראל. בתקופת האינתיפאדה הראשונה, קובי, אחרי שהוא העביר לנו את ההכשרה של קורס הטרור, הוא הגיע אלינו ליחידה, ואז היינו באותה תקופה בגזרת ג'נין. אחד האירועים שאני זוכר... ימי האינטיפאדה? בתקופת האינטיפאדה הראשונה, נכון. אחד האירועים זה שפלסר נחל נתקלו במחבלים בכפר הרבה, אחד הלוחמים נהרג. אנחנו הוקפצנו יחד עם מסוק, התחלנו לסרוק את האזור, קיבלנו אינדיקציה על רכב שנמלט בפרדסים, ותוך כדי זה קובי הנחה את הטייס לרדת נמוך מאוד בגובה של העצים שם בפרדס, והוא ישר אמר לי, ביטון, אנחנו קופצים מהמדלשיים לרכב
ואנחנו מוודאים שהמחבלים לנסות לחתור למגע. ירדנו לרכב, ואחרי שבידינו שהמחבלים לא היו שם, חזרנו על גג הרכב, עלינו על המגלשיים, והמשכנו במשימה. כן. זהו קובי שבתאי, חותר למגע, אדם שיש לו המון ניסיון שהוא בית. עם כן. המון ניסיון, ולכן זה חרה לי, כי כן. זה בלתי נתפס, זה ממש ממש בלתי נתפס. הם אותם בטורי קרטה, אותם קיצוניים שנמצאים כן. שם. הרי רוב, רובם, אם לא כולם, אני כמעט כולם, כן, אורן. כן, ללא ספק. טובים, ויש לי חברים דתיים, כן. אבל הקיצוניים האלה צריך לנהוג איתם ביד קשה. כן, ללא ספק קיצוניים מכלל הקשת החברתית. אורן אור ביטון, תודה רבה ששוחחת איתנו. לילה טוב ושבת שלום. לילה טוב, חג שמח, תודה רבה. כן. חלק מהנפגעים של נגיף הקורונה זה גם אנשי עולם התרבות, המפיקים, האמנים, וכעת אנחנו נאמר שלום ולילה טוב לאלירן ברדוגו, מפיק אירועים, שלום. שלום גם לכם. אז למעשה אנחנו ככה מבינים שהתקופה האחרונה לא פשוטה מן הסתם גם עליכם. האם יש אבל איזושהי הבנה למצב ולגודל השעה הבאה אנחנו נמצאים לנוכח משבר הקורונה? קודם כל יש הבנה גדולה. בריאות הציבור זה מעל הכל. קודם כל, אנחנו מאוד מאוד רוצים שהאורחים שלנו ייכנסו בריאים וייצאו בריאים. זה דבר ראשון. דבר שני, כל המתווה של הדרכון הירוק מדבר על אנשים שמחוסנים כבר. בחיסון השני, על אנשים שכבר חלו, ואנשים שרוצים לבוא לאירוע, בתנאי שהם נבדקו 24 שעות או 48 שעות או 72 שעות לפני. אז אנחנו מבחינתנו, אנחנו מבינים את מצב התחלואה, יחד עם זאת, זה כאילו כמעט לא קשור למצב התחלואה, כי אנחנו מדברים מלכתחילה רק על כאלה שנוסעים בעצם דרכון ירוק. כן, למה למעשה אתם יותר לא מפגינים ברחובות ודורשים לפתוח את הכל? הרי בסופו של דבר יש מי שגם מתוך כנסת ישראל וגם מחוץ עליה דואגים להגיד לכם ולמעשה אולי מעט להוות את המציאות ולהגיד שאפשר לפתוח הכל והכל בסדר ואין באמת איזושהי מגפה. אז אני לא מתייחס למה שאנשים אומרים, יש מגפה. ומגפת הקורונה היא לא דבר פשוט שאפשר להבליג עליו. אני בעצמי, כלי ספורטאי שלא מעשן ואין לי בעיות רקע ולא מצב של משקל או משהו כזה, הייתי חולה בטיפול נמרץ. גם אני חוויתי את זה ואני יודע את זה ממקור ראשון. לא כיף להיות חולה קורונה קשה, תאמין לי. יחד עם זאת אני מבין את כל האנשים שמסביב שכל פעם ימציאו ספקולציה כזו או אחרת, שאני משתדל, מבחינתי זה רעשי רקע, אני לא מתייחס אליה. אני מתייחס על עובדות ועל מציאות. גם אם ראש הממשלה הבטיח לנו שנפתח עוד בעשירי לפברואר, אני לא בא וכועס עליו עכשיו שמצב התחלואה כל כך גבוה, למה לא לפתוח את האירועים כרגע? אבל אני אומר מהצד השני, שאוי ואבוי אם יפתחו משהו אחר לפני שיפתחו אותנו. כן. מה האינטרס, אלירן, מה האינטרס של אותם אנשים בעצם ללבות כרגע את הכעס שלכם, או בעצם למלא אתכם בנתונים שאינם נכונים לדעתך? למה יש כאלה שממציאים המצאות כאלה ואחרות שיש בעיה עם החיסונים, ויש בעיה עם נשים בהיריון עם החיסונים? כל הזמן, על כל דעה, ימציאו כאלה ואחרים. יש חבורה שהיא חבורה מאוד מאוד משמעותית שנקראת רק לא ביבי, וזה בסדר, זה לא משנה, כולם כעסו עליי שנפגשתי עם ראש הממשלה. אני לא מתייחס, אני מבחינתי להיפגש גם עם חסן נסראללה, בשביל להגיע לתוצאה שיחזיר את תעשיית התרבות והאירועים לעבוד, ולא משנה לי עם מי להיפגש. אפילו שאני מאוד מאוד מעריך את ראש הממשלה, כי המתווה הכלכלי שהוא יצר לנו עם שר האוצר, אני מאוד מאוד גאה בו. גאה בו לא רק לתעשיית התרבות והאירועים, אלא לכל העצמאים. מה אתה חושב על תפקוד הממשלה ולרבות ראש הממשלה שנמצא בתפקידו מאז פרוץ משבר הקורונה? אני חייב לומר לך, אני מהתחלת הפרויקט הזה שנקרא ועד הפעולה, מהשביעי למרץ עד היום לא התעסקנו בפוליטיקה, לא בא לי לתת לציונים לראש הממשלה, אף אחד לא שם אותי לתת ציונים לאף אחד,
כל אחד, אני חושב, שהוא משתדל לעשות את המקסימום, להוציא את מדינת ישראל מהקטסטרופה הזו, ואני אומר עוד דבר, זה לא המצאה ישראלית. הקורונה זה בכל העולם, ובכל העולם גם אנגלה מרקל, שאני מעריץ אותה, גם היא נכשלה כישלון חרוץ במצב של טיפול הקורונה, ואני חושב שכיוון שהמחלה הזו, אף אחד לא יודע מה קורה איתה, אפילו הפרופסורים שהייתי בבית חולים, לא יודעים איך זה מתפתח לצד או אחר. אז אם הם לא יודעים, אין סיבה בעולם שמישהו אחר ידע. כן, ללא ספק, אלירן ברדוגו, ההבנה, לפחות שלך ושל כמותך, והרגישות למצב, ראויים להערכה. תודה רבה ששוחחת איתנו. לילה טוב ושבת שלום. תודה רבה, לילה טוב, שבת שלום. ועוד באותו נושא של בעצם עולם התרבות שנפגע, אנחנו כעת אומרים שלום ולילה טוב לדניאל כהן, סטנדאפיסט, שלום. לילה מצוין לך, לכל צופי ערוץ 20, מה שלומכם? בסדר גמור, אז אני רואה אותך מחייך, עושה רושם שאתה נהנה ביחד עם אשתך והילדים בזמן הסגר. אם אני עושה רושם כזה, סימן שהצלחתי להטל בך כמו שצריך. וסימן שאני עושה את העבודה שלי נכון. זה לא בדיוק ככה, אני לא... מה זה נהנה עם הילדים? אתה יודע, ילדים זה הרבה מטלות, הרבה דברים שהם לא פשוטים. מה למשל? היום למשל היה מאוד קשה להכניס את הילדה למקלחת. אתה יודע, זה דברים שקורים אצל כולם. הילדה שלי לא מתקלחת, לא ישנה, לא אוכלת. אתה לפעמים רוצה לשאול אותה, את ילדה או פרק בהישרדות, מה קורה איתך? ונהיה מאוד קשה לעשות דברים שהם מאוד פשוטים. אתה אומר לה, תיכנסי למקלחת, היא אומרת לך, לא, אבא, קודם תספר לי סיפור. איזה סיפור, אם את לא נכנסת למקלחת עד שאימא בדלת, מה שיהיה לי זה סיפור. אז היום אני מבין שהאימא היא הדמות היותר מרתיעה בבית ולא האבא. לגמרי, לגמרי. אני קורא לאשתי ראש הקאט. ראש הקאט? אני נשוי לראש הקאט, ראש הקאט, כן. כבר 8 שנים אנחנו נשויים, ויש לי ממנה 2 ילדים, עדי בת 6, סגן ראש הקאט. שיהיו בריאים. ואביתר בן 3, ממלא מקום משנה לסגן ראש הקאט. ומה תפקידו של דניאל בבית? אני פליט, אני שורד כדי לספר. אתה שורד כדי לספר, זה גם ככה היה, אני מבין, בילדות אצלך, עם ההורים אצלך והמשפחה שלך, לא? כן, פחות או יותר ככה. למרות שאתה יודע, אנחנו חיים עם חלומות של כולם. אתה יודע, בתקופה הזאת, שמתי לב בקורונה, כולם רוצים נורא להיות עשירים. המצב הכלכלי לא פשוט, כולם רוצים להיות יותר עם כסף. וסיפרתי לחבר שאני גם נורא רוצה להיות עשיר, דווקא בתקופה הזאת שיותר קשה, והוא אמר לי, דניאל, מרבה נכסים, מרבה דאגה. וזה משפט שאני עד עכשיו לא הצלחתי להבין אותו. מרבה מינוסים, מרבה דאגה, אולי צריך להגיד. כן, חד משמעית. אז אולי בנימה טיפה יותר רציני, דניאל, אני מניח שבאמת מדובר בתקופה לא פשוטה. חשבת נכון. אולי באמת בימים האלה, אולי לנסות להשיג איזשהו מקור פרנסה אחר, אלטרנטיבות מסוימות, כי כרגע אנחנו לא רואים אופק, אם נאמר את האמת, עד שתחזרו להופיע בפני אולמות מלאים. אז ברוך השם, אתה צודק, אבל ברוך השם, במקצוע שלנו, במקצוע הסטנדאפ, מצאנו פתרונות ביניים, בוא נקרא לזה. אנחנו מופיעים הרבה דרך הזום, אנחנו מופיעים הרבה לחברות ולוועדי עובדים במסגרת הנהלים המצומצמים, התקנות שהם רק 10 אנשים או רק 20 איש, הופעות יותר קטנות. אנחנו באמת משתדלים להמשיך לעבוד ולהמשיך להצחיק ולייצר סטנדאפ, כי זה משהו שהוא מאוד חשוב בעיניי, אני מעריך שבעיני כל הסטנדאפיסטים, להמשיך לשמח. כן, אז אם אנחנו ככה ננסה לשמח את עם ישראל, ככה, לאיתו של לילה, יש לך איזשהו מסר שתרצה לשתף אותנו בו? מסר שאני רוצה לשתף? כן, או טיפ איך להתמודד עם הילדים בימים הללו. בוודאי, בוודאי, בוודאי. יש לי מסר, קחו את הילדים שלכם בקלות. הילדים לא קלים אצל כולם. הילדה שלי למשל קמה מאוד מוקדם בבוקר. אני מתראיין אצלך עכשיו, אבל אני יודע שהיא תקום לי 4:45 לפנות בוקר. ואתה רוצה להגיד לה, למה את קמה כל כך מוקדם? מה, יש לך תוכנית בוקר להגיש? את צריכה לחלוב פרות, לחלק עיתונים? אז לפחות שנצחק מהדברים האלה וניקח אותם בסבבה. זה הטיפ שלי לתקופה הזאת. ללא ספק. דניאל כהן, תודה רבה ששוחחת איתנו. שיהיה לך לילה טוב ושבת שלום. שמחתי, תודה. לילה טוב.
לילה טוב. וכעת אנחנו אומרים לילה טוב לרב חגי לונדין, רב בישיבת סדרות. שלום. שלום וברכה, לילה טוב. אז אתה בעצם בחרת את פסוקו של יום לסיום התוכנית. שתף אותנו בפסוק שבחרת. כן, הפסוק שבחרתי הוא מהפרשה שבעזרת השם נקרא בשבת הקרובה. זו פרשה מאוד מיוחדת, פרשת בשלח, שעוסקת במאורע ההיסטורי הגדול שנקרא קריאת ים סוף. ושם בפרשה נאמר פסוק, ובני ישראל יוצאים ביד רמה. וכאן המפרשים מדברים על נקודה מאוד מעניינת. כל הפסוקים, כל המילים שנאמרות בפרשיות הללו, הן נאמרות באופן טבעי בלשון עבר. ובני ישראל יצאו, ובני ישראל לקחו, ובני ישראל עשו. יש רק פסוק אחד שנקרא בלשון הווה, ובני ישראל יוצאים ביד רמה. לומדים מזה חכמים עיקרון חשוב. כן. יציאת מצרים, קריאת ים סוף, זה לא משהו שהיה בעבר. זה משהו שהוא בהווה מתמשך. אנחנו אומרים גם את המשפט הזה בהגדה של פסח, שנקרא עוד חודשיים, זה לא עוד הרבה זמן. אנחנו כן. אומרים בכל דור ודור, חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. כי מצרים זה לא רק מקום גיאוגרפי. כן, הרב לונדין, לפני שנגיע לליל הסדר ובעזרת השם, עד אז אנחנו נשוחח איתך שוב, איך באמת הפסוק שבחרת יכול להתחבר לימינו אנו, איזשהו דבר תורה שאתה יכול ככה לחזק את עם ישראל לפני שאנחנו נפרדים מהצופים היקרים שלנו? זה בדיוק הנקודה. מצרים זה לא משהו שהיה בעבר. מצרים זה מילה נרדפת למיצרים. זה הרעיון. בכל דור ודור יש את המיצרים שלו. יש את הים שנראה שאי אפשר לנצח אותו. אבל בכל דור ודור ובני ישראל יוצאים ביד רמה. אנחנו ניצבים בשנה הזו מול מצרים, מול קריאת ים סוף שהיא מאוד לא פשוטה. אנחנו ניצבים מול הקורונה, מול כל הבעיות הכלכליות, הנה שמענו קודם, החברתיות, הרפואיות, אבל אנחנו לומדים בתורה, אנחנו קוראים את זה בכל שנה. כן. אפשר לנצח את ים סוף. לים יש סוף. ללא ספק, הרב לונדין, אתה מזכיר לי את פסח, ואיש העמדה לאבותינו ולנו, והקדוש ברוך הוא, מצילנו מידם. תודה רבה ששוחחת איתנו. לילה טוב ושבת שלום. לילה טוב. עד כאן חדשות הלילה. תודה רבה שצפיתם והייתם איתנו. נאחל ונייחל לימים בריאים ושקטים. וכמו בכל יום חמישי כאן מבירת ישראל הנצחית מירושלים, נגיד לילה טוב ושקט במיוחד לכוחות ההצלה והביטחון, לכוחותינו היקרים שעובדים מסביב לשעון בכדי לשמור עלינו, שנוכל להמשיך ולהתקיים כאן בארץ ישראל. שיהיה לכם לילה טוב ושקט, שבת שלום.